היי מאיה, איזה כיף לראות אותך כאן היום. היי עידו, אני ממש שמחה שפגשתי אותך עכשיו. זה חג שבועות הראשון שלי כאן בישראל. וואו, באמת? זה ממש מעניין, אני אשמח להסביר לך הכל. אני לא מכיר את כל המסורות של החג הזה עדיין. מה חוגגים בחג שבועות בישראל? את יכולה להסביר לי בבקשה? בחג השבועות אנחנו זוכרים את מתן התורה בהר סיני. ובנוסף, אוכלים הרבה מאכלים חלביים, כמו עוגות גבינה. אני ממש אוהב לאכול עוגות גבינה וגם מאכלים חלביים. אני לא מכיר טוב את הסיפור של מתן תורה. מה זה? במתן תורה, עם ישראל קיבל את התורה על הר סיני. אני מבין. זה חג עם משמעות חשובה מאוד. זה נשמע ממש מעניין. אפשר ללמוד על זה עוד קצת? גם לובשים לפעמים בגדים לבנים, כי זה מסמל שלום. בנוסף לזה, אנחנו גם חוגגים את חג הביקורים של הפירות. ביקורים הם הפירות הראשונים שמבשילים בשדות ובמטעים בארץ ישראל. זה חג שנשמע גם טעים וגם מאוד רגוע ומשפחתי. נכון מאוד, זה חג של טבע, אוכל טוב ומשפחה. זה נשמע טוב. אני אוהב לטייל בחוץ עם המשפחה. תודה שאת מסבירה לי הכל. אני שמח שאני לומד על חג השבועות איתך. גם אני שמחה לדבר על התרבות והחגים שלנו. חג שמח!